והיום הרביעי של התחרות שלא מתקיימת בתל אביב, שכן לא רוצים שצוות הצילום שלנו יידרס על ידי שליחים של וולט, ולכן העברנו את התוכנית לאזור הצפון. ריחות המפעלים הפטרוכימיים של חיפה עושים לך חשק להתיידד עם בואש. הערב דקיר את החוואי שלנו ינקלה ממושב עין קינה, הוא כבר כותב את הקוצים להכנת המנה הראשונה. אני הולך לפלט יחמור, ועל זה נוסיף קצת כרוב חי. לדעתי הם יעופו על זה. למנה הראשונה הוא יכין יחמור בדבש. מקווה שלא יחביר מדי. רגע, אני... לא אמרתי קודם, אני לא אוכלת יחמורים, לא אוכלת. אני רק מבשלת יחמורים בבית. כן, ואני לא האח של איוב קרא. אנחנו יודעים מה הקשר איוב, אבל למנה עיקרית נאכל שיש לי קצות יער. רק אני צמחונית, שרק לא הכין לי טופו גנרי. אין מה לעשות, זה לא תוכנית, אז מן כבקשתך. מכין לטופו גנרי עם חרדל, תעוף על זה. ולכינוח הקרם דל הקרם, סחלף חצילים. לקחתי בעצם את כל שאריות הירק שנשארו לי משך השבוע, ואמרתי נעשה מזה סחלב. והופ, הנה מגיעה לאורחת הראשונה. וואי, מה זה הרעש הזה? הכל פה שורץ בסוריקטות. שלום, חמוד, מה שלומך? מה אחד המנה הראשונה, נחש צפה? מה פתאום, נראה לך? זה שמרתי למנה האחרונה. מאוד מודד ומרגיע. תקשיב לי, אני רגישה קצת לחוגלות. איזה חוגלות? אין פה כלום, עליי. יופי. רק ג'וקים יש פה. תגיד לי, יש קטע אמנותי משהו? אני מנגן על עץ. וואו, מרשים. כן. ובינתיים דפיקה נוספת על עץ הדלת. שלום, במקרה עברתי פה, מה שלומך? גונטור. חנה, מה שלומך? בסדר, ננה. זה יאנה. סליחה כפר. מתקבל. והנה מגיע כוכב הערב. ערב טוב, ערב טוב, יאללה בלגן, הגעתי. ערב טוב. האורחים מסיימים על שולחן הפסח ואנו מוכנים למנה הראשונה. ברק צח, אבל איפה היחמור? יאללה חברים, מנה ראשונה, היחמור עדיין לא בשל, אז הבאתי ברק אוף. יאללה טל. תאכל. אני מבקש שיארזו לי לבית. אני מאוד נהנה, ערב ברגוע, מושב עין קינה. חוגלה! ידעתי שיהיו חוגלות, ידעתי. ולא הקשיבו לי. ובינתיים החתול החוגלה נעלבה והלכה להתבודד בחדר. טוב, ביקשתי שיזמינו לי מונית, כולי מלאה בסערות ינשופים. ובינתיים ערב רגיל שמתנהל על מי מנוחות. נורא נהניתי, אווירה נורא שמחה. נהניתי לראות את החתולה שלקלקה את המרק לפני שקלתי אותו. ונעבור לציונים. אמרתי לו, תשים רשת נגד סוריקטות. כלום, איפה, אין מי לדבר. נורא נהניתי, ואני אמליץ לאנשים לבוא לאכול במסעדה פה. אבל זה לא מסעדה, ננה. יאנה. סליחה. מתקבל. הציון שיש כי הורס לי את המרק בתוך אקווריום של דגים. האזור שורץ בלמורים. לפחות שיעביר ריסוס. בפרק הבא נתארך אצל דוקטור שקשוקה בכפר טירל כוסברה. אני יודע שהם רוצים אוכל ערבי, אז אני מכין להם בגט עם נוטלה. מתקבל. האזור מלא בזרזירים עם כנפיים.